לא הגיע רב שרת היום? שלום לכולם. ברוך השם, זכינו להיות אחרי החג לשמחת תורה. איזה אורות החג הזה. כולם עייפים, כולם מפורקים. העצמות מפורקות, אבל זה טוב, זה אומר שנכנס אור גדול. לאט לאט. כשהאור מתחיל להיכנס, מתחילים להרגיש איזה קדושה הייתה לנו. שמחה שנגילה ונשמחה בך, שמחה אמיתית. אחרי החגים צריכים לקחת איתנו משהו. כן, הייתי פעם, שמעתי פעם ממישהו שהוא היה בשמחת תורה, בהקפות שניות, בנווה יעקב. יש שם איזה קהילה, והיה שם איזה 200 איש באירוע הזה, ואנשים קנו את ההקפות בדברים שהם קיבלו על עצמם. אחד קיבל על עצמו לגמור את כל חזון עובדיה, של הרב עובדיה. ככה הוא זכה לעליית ההקפה שישית. אחד קיבל על עצמו כמה מסכתות לגמור. אחד קיבל על עצמו את כל המשניות לגמור. קנו את ההקפות בקבלות, להתקדם, שיצא מאיתנו משהו. כל החגים זה אור גדול, אבל אם אנחנו עכשיו חוזרים לחול, לקחת אותם איתנו, להמיס אותם עלינו מחזרה. שנרגיש, נרגיש את החג. איך מרגישים את החג? שבן אדם יצא עם משהו. אי אפשר להישאר אדישים. תמיד צריך להתקדם. יהודי תמיד מתקדם ברוחניות. לעולם יהודי מתקדם. כתוב, לב טהור, לב טהור ברא לאלוהים. רוח נכון חדש בקרבי. תראו, אחד היה בפורים, חבר שלי. הוא סיפר את זה לאשתו. הוא השתקר בפורים, ואז הוא התבודד לקדוש ברוך הוא, ברסטם כזה. אחרי זה הוא אמר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני מוכן לקחת עליי את כל העבירות של עם ישראל. רק תעשה טובה, תחזיר אותם גם בתשובה שלנו. שמעתם מה זה? שמעתם מה זה לב טהור ברא לאלוקים ורוע נכון חש בקרבי? את זה לא שמעתי מאף אחד. פה, בדור שלנו, יש אנשים כאלה טובים. בדור שלנו. אתם יודעים, למה יצר הרע בא לחווה והוא לא בא לאדם הראשון? למה הוא בא דווקא לחווה? פרשת בראשית. אומרים, יצר הרע, אדם הראשון הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, זה כלי ראשון. כלי ראשון לעולם לא מבשל. סליחה. כלי ראשון, כלי שני לא מבשל. כלי ראשון מבשל. מה שיצרה יציע, לא יעזור כלום. אבל כלי שני זה כבר אפשר, אפשר כבר, לא מבשל כבר. הוא לא, יצרה יכול עליו. לכן הוא בא דווקא לחווה. אתם יודעים, אנחנו אומרים, אבי קל כנשר, קל כנשר. למה כנשר? נשר זה חיה כבדה מאוד. למה נשר? נשר זה חיה כבדה. אלא, גם כשאתה כבד תתרומם. זה הכוונה קל כנשר. אדם יש לו גאווה, תאווה, יש לו בית. בית, חג סוכות היה בשביל מה? חג סוכות היה בשביל להוציא אותנו מהבית. להוציא אותנו מהקבע. תדע לך, העולם הוא הרי, זה לא קבע. אופ, אתה מגיע לגיל 40, אופ, גיל 50, אופ, גיל 60. העולם הזה לא קבע, הרי. איך היה מלך מרוקו? באו לו בחלום, אמרו לו שיש אחד יותר עשיר ממנו ויותר חכם ממנו. אמר, זה אור החיים. בא לאור החיים, ראה אותו בתוך הסוכה. היה שם שלט, לא לירוק ליד הסוכה, להתעטש שהדפנות לא יפלו. הוא נכנס לשם, הוא רואה אותו. אמר לו המלך, אולי אתה חכם ממני, אבל עשיר אתה בטוח לא יותר ממני. אמר לו, אבל המלך, תגיד לי, ואתה איפה השירות שלך? אמר לו, אני לא, זה לא פה, זה בארמון, אני פה אורח.
אמר לו הרחיים, גם אני פה עורך. גם אני פה עורך. אותו מעשה, גם אותו דבר היה עם החפץ חיים. אז אומר, אתם יודעים, מועד זה מלשון דמה. לפעמים אדם הוא דומע, בוכה. מר לי וצר לי בחיים. ואחרי זה הוא שואל מדוע? גם אותיות מועד. מדוע? מדוע השם עשה ככה לי? למה אני עוד רווק? למה ככה? ולמה ככה? ולמה אין לי פרנסה? ולמה לא מצליח? ולמה לא צריך להוציא את הספר? ולמה? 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 מדוע? אבל המועד הוא מעמיד את הבן אדם, הוא עמוד. עמוד! אדם יכול להיות עמוד. אם הוא רק ידע שהכל מהשם. עצת השם היא תקום. יש אומרים, עצת השם היא תקום. אתה רוצה עצה טובה, תקום, תעבוד. תעמול. תקבל על עצמך ללמוד תורה. תקבל על עצמך שיעורים קבועים. אני הולך לגמור השנה מסכת בבא קמא. תענוג בבא קמא. כל הבלגן שם. הוא גנב, זה גנב, זה פה, זה שם. תענוג. איזה יופי, איזה מסכת. אני הולך ללמוד בבא מציע. אני הולך ללמוד סנהדרין. אדם צריך לצאת עם משהו. עצת השם היא תקום. תתחיל לעשות משהו. אתם יודעים, אנחנו עכשיו נמצאים פרשת בראשית. פרשת בראשית, בדרך כלל, לא מדברים עליה הרבה. למה? כי אין זמן. אין זמן לדבר בעניינים של פרשת בראשית. למה? הכל סודות התורה שם. הכל גילויים, הכל סודות, הכל דברים. לכן תמיד הפרשה הזאת, החג נגמר שלישי, רביעי, חמישי, נשאר חמישי, שישי להתכונן, לא מתכוננים מספיק. השנה יש לנו שלישי, רביעי, חמישי, שישי. הרבה זמן להתכונן. אז בואו נגיד מהלך שקשור לפרשה, ותראו איזה יופי. אומר הרמב"ן, שמה זה הקדוש ברוך הוא בריאה יש מאין. יש, הוא הוציא מאין. מכלום הוא הוציא משהו. כן, אומר הרמב"ן, מה זה הבחינה הזאת? הוא אומר, הוא הוציא חומר היולי, קוראים לזה, היולי. מה זה חומר היולי? הוא אומר, זה חומר שמוכן לקבל צורה. יש לאדם חומר, יש בבריאה חומר שרוצה לקבל צורה. זה הבריאה. הוצאה מהכוח לפועל. הבריאה חלה רק על זה. זה המציאות הבריאה. ואנחנו צריכים לצפוס את עצם הקיום, שזה הכוח שמוציא את עצמו לפועל. אתם יודעים, והארץ הייתה תוהו ובוהו. מה זה תוהו? תוהו, שבן אדם לא יודע מה זה, הוא טועה. מה זה? מה יש פה? מה המציאות שיש פה? היה עכשיו סופת צונמי באינדונזיה שם. 1,000 הרוגים. שניות. ועוד יש עוד. מה הולך פה? מה זה? יש פה תוהו. אני לא מבין מה הולך פה. מה הולך פה בבריאה? הספורנו אומר, והגרא אומר, בואו נלמד קצת את זה. הספורנו והגרא אומרים שבראשית זה גם מאמר, הגמרא אומר שבראשית זה גם מאמר. בעשר מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. בראשית זה נמי מאמר, הגמרא אומרת. שואל הגאון מווילנה, היה הפטירה שלו בסוכות, שואל הגאון מווילנה, מה נברא? מה נברא בזמן הזה, בבריאה הזאת, במאמר הזה, מה נברא? אתם יודעים, יש 10 מכות על מצרים כנגד 10 דברים שנברא בהם העולם. 10 מאמרות. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה עוד פעם במכת, ב-10 המכות האלה. אומר, אחד הדברים שהיה בבריאה, זה בריאת, במאמר הזה, זה בריאת הזמן. נברא הזמן. זמן זה תהליך. איך אני הולך מפה? אני הולך מפה לשם. זה זמן, זה תהליך. הזמן שאני הולך מפה לשם, זה נברא באותו מאמר. בריאת הזמן. היה אפשר לברוא את העולם בלי תהליך. אתם יודעים, ניסים, מה זה ניסים? כל הניסים זה
כאילו, בלי התהליך, זה בריאה, טק טק, בלי זמן. תוך שנייה, קורה את הדבר, בלי התהליך. זה נקרא נס. לכן הקדוש ברוך הוא, יש לו מציאות שהוא גם בזמן שתהליך יכול לעשות דברים, וגם בזמן שזה בנס, בשנייה אחת. איך נהפך החומץ למים? בשנייה אחת. למה? כי מי שברא את העולם הוא יכול לשלוט על הבריאה. הוא יכול לשלוט גם על הזמן. יש דבר שנקרא, איך קוראים לזה? אמרתי לילדים שלי סיפור על הרב עובדיה, שהוא הגיע למירון, הוא יצא ב-12:30 בלילה מירושלים, הגיע לשם ב-2. בלילה. איך יכול להיות כך מהר? אמר, בטוח היה לו איזה קפיצת הדרך. אמרכו, היה לו קפיצת הדרך. כמה גדולי ישראל, אברהם, היה לו קפיצת הדרך. למה? שהקדוש ברוך הוא רוצה לבטל את הזמן, הוא עושה את זה. זה הניסים. זה הניסים. אז אומר הרב, לדוגמה, תהליך של גאולה הוא צריך להיות, זה תהליך, זה זמן, זה פסיעה אחר פסיעה. צריך לרדת ירידה רוחנית עד שיבוא המשיח. צריכים, זה זמן. לחזור בתשובה זה תהליך. לא בן רגע, אדם חוזר בתשובה. אתה רואה אחד, חילוני, פתאום אתה אומר, בוא להלו, תהיה דוס. תהיה דוס, כמוני. שים כובע, חליפה, אין דבר כזה. זה לא עובד ככה. יש תהליך, יש זמן. ילד גודל, תהליך. איך אומרים, ילד עושה שובבות. תחשוב, שהוא יהיה גדול, הוא גם יעשה את השובבות הזאת, הוא כבר לא יעשה, הוא יגדל. תהליך. תהליך. הבריאה היא בעצם תהליך. אתם יודעים, אש. אש, איך אש עובדת? איך זה עובד? אש. אש זה דבר קיים או שזה תהליך? אתה רואה מולך אש, מדורה עכשיו. אתה רואה את השלבת של האש עולה. זה דבר קיים או שזה תהליך של שריפה, של כיליון? אתה לא רואה. אתם יודעים, אברהם אבינו, הפרשיות האלה על אברהם, אברהם אבינו, איך הוא גילה את בורא עולם? איך הוא גילה את הבריאה? הרי הוא הסתכל בבריאה, וככה ידע את כל התורה. הסתכל בעולם, ותראה את התורה, ככה אברהם. היום אנחנו אומרים, תסתכל בתורה, זה הבריאה. אבל אברהם לא היה לו תורה. הוא ראה את הבריאה, זה אותו ספר. עכשיו, איך אברהם גילה בורא עולם? איך? איך הוא גילה? הרי בורא עולם לא נתגלה אליו. אחרי שהוא גילה את בורא עולם, הוא התגלה אליו. איך הוא גילה את הבריאה את בורא עולם? אומר המדרש שהוא ראה בירה דולקת. הוא ראה בירה דולקת. מה זה בירה דולקת? הוא ראה שהבירה נשרפת. הבריאה מחלה את עצמה. הוא לא ראה מצב שהוא קיים, מציאות קיימת. הוא ראה מציאות של איך זה נשרף, איך זה מתקדם, איך זה תהליך, איך זה עובד. את זה הוא ראה. הוא ראה פה מה, הוא הולך פה, בירה דולקת הוא ראה. הוא ראה את המצב שזה נשרף. הוא לא ראה בריאה קיימת. אין דבר כזה בריאה קיימת. אנחנו לא חיים בעולם קיים, אין דבר כזה. לא, אין דבר כזה. אנחנו לא חיים במציאות קיימת בכלל. אנחנו נמצאים בתוך עולם שהוא תהליך. בראשית, מראשית עד אחרית. זה מציאות. אתם יודעים, יש ראשית שיש לה אחרית. וזה האדם צריך לדעת את זה. אני ראשית שיש לה אחרית. אדם שהוא מגלה שיש בורא לעולם כמו שאברהם עשה, אז מגיע לו אחרית. אחרית ותקווה, אחרית טובה. הוא נמצא בתהליך הנכון. זה ראשית אחת. יש עוד ראשית. יש ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. אין להם עולם, אין להם אחרית. אצלם האחרית זה אין כלום. מה שאתה יוצר, מה שאתה בורא בתהליך שלך, זה האחרית שלך. זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ יכולה להיות גם תוהו ובוהו.
אבל אתה מחליט אם אתה אחריתו עדי עובד, או ראשית שיש לה אחרית. אומר אדם הראשון, נברא בעולם בשביל לחיות, נכון? לחיות לעד. המציאות של הבריאה היא לא בשביל שנמות פה בגיל 80, 70, 50. לא. המציאות של הבן אדם זה שהוא חיה לעד. גם בן אדם מרגיש שהוא חי לעד. בנשמה הוא מרגיש את זה. הוא מרגיש שהמציאות שלו מציאות קיימת. מציאות שהיא נשארת לעד. פה זה לא נגמר. אתה רואה בן אדם זקן, אבל הוא לא זקן. זה הגוף עכשיו. הוא בנשמה שלו מרגיש שהוא מציאות קיימת. לעד. ככה אדם, ככה בורא עולם ברא את האדם. להמשיך לעולם ועד. המועדים נקראים זמנים. מה הכוונה? רגע, רק שנייה, אני מראה על זה. אז עכשיו, איפה המציאות והנקודה של האין סוף? אם אתה אומר שהאדם הוא חי לעד, איפה נמצאת הנקודה הזאת שיש לי קשר אליה? הרי הרגשה הפנימית שבלב שלנו, שיש לנו את זה, יודע שהמציאות היא לעולם. רק צריך לעבור תהליך. איך אנחנו שרנו אתמול, וחיי העולם נטע בתוכנו. חיי העולם, אין סוף. אז אנחנו צריכים להוציא מהכוח אל הפועל את המציאות הזאת. המועדים כולם בנויים על ניסים. אתם יודעים, המועדים הם אלה שמגלים לנו את הנקודת האין סוף. כי המועדים הם בנויים על ניסים. קריאת ים סוף, ענני כבוד, זה הכל היה נס. אז כשאתה נמצא בחג במועד, מה קורה? אתה מתחיל להרגיש את המציאות של האין סוף. אתה מתחיל, אתה יש לך קשר. מה זה מועד? מועד זה משום יעד. אמרתי לכם פעם, שבת, התכלית של שבת זה העולם הבא. לכן שבת היא מעין עולם הבא. יש לך בשבת כבר את המציאות של עולם הבא. אבל בחג, במועדים, מה היעד שלהם? המועדים היעד שלהם זה ימות משיח. ימות משיח, אדם יחיה פה 1,000 שנה. יהיה כבר אחרי שהמשיח יגיע. כבר יהיה, תתחיל המציאות הנצחית של האדם. הוא מתחיל כבר לחיות בנצח. אז המועד כבר מביא לנו את המעין, מעין נצח, מעין אינסוף. לכן המועד בנוי לניסים. כי בנס אתה מגלה שבעצם היה תהליך, אבל אני יכול גם מציאות שאין תהליך. המציאות אחרת. זה לא תהליך מהיר יותר? זה לא תהליך בכלל. זה כבר רמת, זה השכה. זה כבר האין סוף. זה כבר האין סוף. אתם יודעים, מועד, מועד, יש חס ושלום, בית מועד לכל חי. זה גם תכלית. זה גם תכלית. בית מועד לכל חי. המועדים מראים לנו לאן מגמת פנינו, לאן הולכים. זה דרך ההליכה שלנו. לכן צריכים לבוא לבית המקדש. אתם יודעים איך באים לבית המקדש? למה באים לבית המקדש? עלייה לרגל, רגלים. זה הרגליים שלנו המועדים. לאן? אנחנו הולכים לתכלית. יש לנו בראשית שהולכת לכיוון אחרית. אנחנו לא סתם פה בעולם. אתם יודעים, זה דיברנו על הזמן, וגם דיברנו על האדם. יש מקום זמן ואדם. אז אדם, יש לו את המציאות של הנצח, נכון? אמרנו, שאדם נברא למציאות של נצח, וגם הזמן, וגם הזמן, זה מציאות של נצח, רק עכשיו אנחנו נמצאים בתוך תהליך, ויש דבר שנקרא גם מקום. אתם יודעים, ביום כיפור יש את המקום הכי קדוש בעולם, קודש קודשים, בזמן הכי קדוש, יום כיפור, ונכנס לשם הכהן, שהוא מבחינת האדם. 3 דברים, המציאות הזאת נמצאת ביום כיפור. תראו מה זה. עכשיו תראו מה זה, מקום, יש דבר שנקרא מקום. אתה יכול לראות משהו שלא תופס מקום? יש מציאות כזאת. אומרים שארון הברית, אינו מן המידה.
אתם רואים איפה אנחנו חיים? איפה אנחנו חיים? אנחנו חיים מעל הטבע. בורא עולם אומר לך, תשמע, תסתכל, אהרון אין לו מקום, הוא לא מן המידה בכלל. אתה רואה אותו, אתה מודד בחדר, אתה רואה את אהרון ואתה רואה, הוא לא תופס מקום. הזמן, אין זמן. המציאות של אדם חי פה 70 שנה, אין דבר כזה. תדעו לכם, בורא עולם, ברא עולם. הוא לא ברא המציאות של פה נהג מונית. זהו, תחיה, תמות. לא! הוא ברא מציאות אינסופית. אינסוף, בורא עולם הוא אינסוף. הוא רוצה לתת לבן אדם תענוג אינסופי. לכן הוא ברא עולם. איך בן אדם יזכה לזה? מה, יזכה בחינם? ראית פעם אחד מביא לך, כל יום מביא לך סטייקים בחינם, על האש. כל יום מביא לך חמגשית. אתה תתבייש, לא לקחת. לא תתבייש. אתה לא יודע כמה אתה תתבייש. הייתה אצלי בחג גיסתי. הם היו כמה ימים, והיום הם הלכו. תפסיק. יצחק, יצחק, תפסיקו. זה לא, זה אתה. לך תחזירו בבקשה את הדברים האלה לשם. דוד, תחזיר בבקשה את הדברים לשם. כל הדברים לשם. בקיצור, הלכו לחנות פה, הם נסעו היום. הלכה לרב קו למלות, ואז ראתה שיש חוב בחנות. יש לי יום איזה חוב, מעל 1,000 שקל. אומרת לי, תשמע, שילמתי לך את החוב, יאללה, להתראות, תודה, להתראות. דרך התביישתי? התבייש, מה? אה? אומרים שבושה היא מידה טובה, אז אתה יכול להיות... לא, להתבייש, לא. אה? להתבייש, כן, אבל לא מבושה כזאת. לא בושה כזאת. תיבת נוח. תיבת נוח. 150 אורך. גדול, לא? אבל הכניסו לשם את כל הבעלי חיים שיש בעולם. טהור 7 מינים, 7 זה לא טהור 2, כל המינים שבעולם נכנסו. זה מציאות שבלתי נתפסת. זה מציאות שנס. ואנחנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם שייכים לנוח, תיבת נוח. אתם שייכים לארון הברית. כל השאר במבול. לך תראה ברחוב איזה מבול. לך לרחוב יפו, תראה איזה מבול יש שם. לך לכל מקום שאתה הולך בתל אביב, ואיפה שאתה הולך, הכל מבול שם. כי השחית איש דרכו על הארץ. הכל מבול. אבל אנחנו המציאות שלנו, זה בוא לטבע. בוא לטבע. ארון הקודש. אנחנו קודש קודשים, אנחנו בארון. בתי כנסיות, בתי מדרשות. אנחנו נמצאים בתיבת נוח. מה יש לנו? מצוות סוכה, תפילין, ציצית. בקודש אנחנו, בקודש. יש לך מזוזה בבית. יודע מה זה מזוזה? בבית. שומר דתות ישראל. בן אדם, אם המזוזה שלו לא תקינה, הוא יכול לא להוליד ילדים. זה התעודת זהות של הבן אדם, מזוזה. גם הכתובה. זה התעודת זהות שלו. אם זה לא כתוב נכון, הוא יכול חס ושלום. אני מבקש מכם עכשיו לצאת בחוץ. אז אומר, אחרי, כתוב שם, אחרי המבול, כי ניחמתי כי עשיתים. תיבת נוח לא הייתה כפופה יותר לבריאה. אתם יודעים, היא לא קשורה לבריאה, התיבת נוח. לכן אנחנו נמצאים במקום הזה.
בראשית זה לגלות את הבריאה. דרך התורה זה מלוא כל הארץ כבודו. ואנחנו צריכים לגלות את זה, שמלוא כל הארץ כבודו. ואז אנחנו זוכים לאחרית. זה הקיום שלנו, תיבת נוח. אבל מישהו מראה את עצמו כאילו במרכז הבריאה. הוא, אתה יודע, אין לו בעיה עם הניסים, אין לו בעיה עם הזמן שברא עולם ברת הזמן, יש לי זמן. הגאון מבין לאמר שאחד הבעיות הכי גדולות של האדם בעולם הזה, זה שהזמן שלו עובר. שלבזבז את הזמן, שמבזבז את הזמן, זה אחד ה... זה אחד ה... מי שיודע את זה באמת, אצלו כל דקה חשובה. לא, כן, בזה זה כן, נכון. הוא חושב שהוא נמצא פה לנצח. לא, זה תחושה אצל האדם. אבל זה כל עוד, זה תחושה של כולם. גם את אלה שהם לא עובדים את השם, גם את אלה שהם כן עובדים את השם, כולם חיים באותה מציאות. רק הבעיה היא כזאת, שזה שהוא הרגשה שהוא חל לנצח זה בסדר, אבל אם הוא לא עושה את מטרת הבריאה, אז מה זה יעזור לו? זה הפוך, זה רק יכשיל אותו. זה רק יעכב ממנו את התשובה. זה רק יעכב ממנו להתקרב למציאות האמיתית. אבל מישהו מחזיק מעצמו שהוא מרכז הבריאה. הוא מרכז הבריאה. אז כל דבר, אתם יודעים, היום העולם איך הוא רופף. היום אתה לא יודע על מה הולך להיות. הכל רופף. אתה לא, אין לך אחיזה בעולם, באמיתית. אתה חי בנס. אין מציאות שהעולם, ברור העולם מראה לנו. כמה שאתה מרגיש שהעולם זה מציאות קיימת ולא תהליך, ככה חביבי, אני אכניס לך לתוך התהליך ואתה גם תסבול. כי אתה לא נמצא במציאות האמיתית, אתה לא חושב בכלל נכון. אתה לא נמצא, אתה חושב שהמציאות היא קיימת, ויש לנו צהל, ויש לנו צבא, ויש לנו זה, והוא זה, ויש לנו ראש ממשלה, יש טבח שמו, ויהיה בחירות גם בעירייה, גם יש לנו ראש עיר. עכשיו יהיה אלקין, אחד החזקים. ואנחנו נצליח, והוא יכתוב על לב, והוא יכתוב על זה. אנחנו חיים במציאות כאילו פה, הכל פה. איזה פה, על מה אתה מדבר? פה זה תהליך. תהליך. איך תראו, פעם נבחר אובמה להיות נשיא ארצות הברית, והוא בא מאפריקה בכלל. כתוב בתורה ששם ויפת הם יהיו האדונים, הם יהיו הזה, וחם יהיה עבד עבדים. את העבד עבדים עשו אותו נשיא אמריקה. אין עולם במציאות אמיתית. העולם עומד ברופף, הכל רופף פה. אנחנו נבראנו להיות מחויבים לאחרית האמיתית, לא באחריתו הדי עובד. אנחנו, מי שנעצר פה, משתמש פה לא בשביל להגיע לאחרית המכוונת, אז הוא מועל גם. הוא מועל. אתה יודע מה זה? בן אדם נולד למשפחה יהודיה. סבתא שלו הייתה ככה, ככה, ככה צמוד. סבתא של אמא שלי הייתה גר פה בשכונה, באה מבוכרה. ככה. ככה. הבנות שלה כבר לפני 70 שנה הלכו עם, עם ככה גופיה. מה? הייתה צמודה, היה לה בגדים לא ראו. צנועה. הבנות שלה כבר היו עם גופיות ככה. אתה יודע למה? כי הציונים החדירו לנו את זה טוב. הלו, הכל פה. הכל פה, אין בורא עולם. אין בריאה, אין לא תופס מקום, אין ניסים, אין כלום, הכל פה. ברגע שהכל פה, איפה אפשר להגיע? היום לא צריך ציונים היום. היום יש אייפון. היום תוך שנייה
בן אדם יכול לרדת לתאום תוך שנייה, לא צריך ציונים, לא צריך. תוך שנייה אדם יכול לרדת לתאום. הלו, יש לך תיבת, יש לך תיבת נוח ויש לך מבול. אתה רוצה להיות מבולבל? אתה יודע מה זה מבול? זה מישון מבולבל. אתה רוצה להתבלבל? תתבלבל. אין בעיה. היום בשחרית היה פה אחד, אתה רואה אותו כל שנייה. יש כאלה, יש להם גאווה. יש להם אייפון ויש להם גאווה. הוא גם עולה כהן, עושה ברכת כהנים, מוציא את המכשיר שלו, שם איזה ככה בשולחן של הבית כנסת. יעני, הנה, הנה, כבורי עולם, אני איתך. עכשיו יש כאלה עוד נורמליים, מה הם עושים? הם שמים את זה בכיס, מחביאים, אתה יודע. כאילו לא יפה, בכנסת, בכל זאת, קצת לכבד. אתה לא יודע, אבל מה, כל שנייה, זה עושה ככה, מחזיר. אומר עוד איזה כמה פסוקים. עושה ככה, מחזיר. אומר איזה עוד כמה פסוקים. יא חביבי, אתה ניצא בתוך המבול. אתמול היה שמחת תורה, היום תראה איפה אתה נמצא, יא חביבי! איפה אתה נמצא בכלל? אתה בכלל נמצא בעולם? איזה עולם אתה נמצא? איזה עולם אתה נמצא? אמרנו בתחילת השיעור, הקדוש ברוך הוא ברא זמן. בבריאה נברא, בראשית זה הזמן נברא, והקדוש ברוך הוא אינסוף. אז איך אתה רואה את האינסוף? אתה רואה את זה בחגים, שהחגים הם היה על שם הניסים, והניסים מראים בעצם שאין תהליך, זמן זה תהליך. הניסים מראים שאין זמן, אין תהליך, ישר אני עושה חנס. זה להראות שהמציאות האמיתית היא שאין זמן בעולם, הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן, אבל המציאות האמיתית שהקדוש ברוך הוא זה אינסוף. גם למדנו שהאדם נברא גם לנצח, והוא מרגיש שהוא כזה. אבל הוא שם אותנו פה, תוך תהליך 70 שנה, 80 שנה, אז יש בריאה של זמן. גם לאדם. יש דבר שנקרא גם מקום. גם המקום לא תופס מקום אצל בורא עולם. כמו שהיה עם ארון הברית. כמו שהיה עם תיבת נוח. להראות לנו שבשלושת הדברים האלה של העולם, זמן, אדם ומקום, כל הבריאה היא רק פה, זה רק זמן של תהליך, זה הכל פה. זה המציאות האמיתית היא שאין מקום, אין זמן, אין דבר כזה. הכל נצח. במה אתה מפסיד? בן אדם מפסיד. בן אדם מפסיד את החיים שלו. את הנצח הוא מפסיד. איך כתוב ברש"י? ליסטים אתם, הגויים אומרים לנו, ליסטים אתם, מה אתם כבשתם פה שבע עמים? באמת הפלסטינים עכשיו באים, זה אותו אחד, זה אותו אחד ברש"י. זה רק אותה גברת, רק בשינוי אדרת. הם גם באים, כל העולם בא עכשיו, הלו, כבשתם. באיזה רשות? כבשתם, ליסטים אתם שכבשתם. אתם יודעים מה עושים לליסטים? אה? מה עושים לליסטים? מה נגיד להם? מה נגיד להם? אז אם אנחנו מקיימים את המראשית, בראשית לאחרית, אם אנחנו מקיימים את המציאות של שמה נברנו, בשביל זה נברנו, בשביל עם ישראל שנקרא עם ראשית, ארץ ישראל, אז אנחנו יכולים לבוא בטענות. רש"י אומר להם, מה אתם רוצים? ככה בורא עולם רצה, לכו אליי, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו עושים מה שבורא עולם אומר, זה שלנו, מכוח התורה זה שלנו. אבל מה? אין לנו את זה, מה נגיד להם? תשמעו, יש לנו צבא, אנחנו כבשנו, יש לנו פה צבא חזק. יש לנו צבא חזק, כבשנו, הם אומרים לנו, ליסטים אתם. זה המציאות, חבר'ה. זה בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. תראו מה זה. אם אנחנו נמצאים, אם אנחנו מכוונים, מה זה אנחנו? אנחנו, אתה, אני. אתה, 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 אני ואתה. כל אחד ואחד צריך להרכיב פה את המערכת.
כל אחד ואחד צריך לקבל על עצמו. אני השנה הזאת הולך לתכלית. נגמר הסיפורים שלי. נגמר. לא עבודה, לא בתים, לא דירות, לא ירושות, לא בלגנים, לא זה ילדים, לא אכפת לי בכלל, מה אכפת לי מהילדים? הסתדרו. אם אני אוכל, אני אעזור. אבל אני צריך לדאוג לאחרית שלי, לתכלית, בשביל זה נבראתי לעולם. מה, שאני אעלה למעלה, אני אגיד להם, לא, הייתי פקיד בבנק, מה אני אעשה? התקעתי בעבודה. הייתי חייב לפרנס את ביתי. תסתכל מה אומר הרמב״ם. גם מן אדם מטופל בילדים, גם אם הוא יש לו איסורים, גם אם יש לו בעיות, הוא חייב ללמוד תורה. חייב ללמוד תורה. ואם אתה לומד תורה, למה אתה לומד תורה? אתה בא למוסף פעם בשבוע דרשה. תלמד, תתחיל ללמוד תורה, תהיה, אתה יודע איזה תורה זה אש. תורה תוציא אותך עם כל הבלגנים. בראתי לו יצר הרע, בראתי תורה תבלין. אם אתה לא לומד תורה, חביבי יצר הרע יבוא עליך, או מה הוא יעשה לך? רק יצאנו מיום כיפור, איזה בלגן. בחג, איזה בלגן. כל בנות ישראל יוצאות לרחובות. בלילות. איזה יצר רע. מה אתה מדבר? מחבר בורא עולם, שמע, תדע לך, יבוא זמן של מבול, אתה תיכנס לטבע. אתה תיכנס לטבע, אולי גם תציל את הילדים שלך. אתה תיכנס לטבע, אולי גם אשתך אחרי זה תהיה נורמלית. לא תשגע אותך כל הזמן. אתה תציל את כל אתה ואשתך ובניך ובני בניך. אתה המקום שלך בטבע. עם ישראל, אומר הזוהר הקדוש, המקום שלהם זה בארון הקודש, בארון הברית. אתם תיכנסו לתוך הארון הברית. אתם פה, זה המקום שלכם. לא יעזור כלום. אתם יודעים, אני לא יכול להיות בבית כנסת בראש שנה כיפור, במקום שיש שם בלבטים, חילונים. לא יכול להיות שם. לא, לא מסוגל. יש לי פה מניין שלי בין בני תורה. למה? לא יכול לראות את האנשים האלה בראש השנה שהם באים ומתפללים. אני, יש לי הרבה זכות עליהם שהם באים בכלל. אבל אני לא יכול לראות מישהו שהוא בא ומתפלל ומסתכל ומקבל, ורואה את הקדוש ברוך הוא עיני ענק, והוא לא חוזר קצת, והוא לא מתקדם, והוא ממשיך רגיל. זה אני לא יכול לראות. בשביל מה יש לנו כל שנה בראשית, ברא אלוקים? בשביל מה? בשביל מה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה? כל שנה, תתחיל. בשביל מה? הוא רוצה להגיד לך, תדע לך, העולם שלי מתחיל מראשית ויש אחרית. מראשית ואחרית. תדע לך, תכניס את זה טוב טוב לראש שלך. יש בראשית, יש ראשית, יש ראשית שהולכת אחרית, ויש ראשית גויים ממלאק, ואחריתו עדי עובד. יש כאלה שהולכים לעבוד מן העולם, לא יהיה להם כלום בעולם הבא, לא יהיה להם שום דבר. גם עולם הזה לא יהיה להם. חי אני נאום השם. וזה יהודי צריך לדעת. אז אתה הולך למניין של בני תורה, אתה נמצא אצלהם בתפילה, אתה אומר, בוא נתראה איזה יופי, הם יודעים מה שהם מדברים, הם יודעים מה הם נכנסו, הם יודעים מה הם רוצים, הם רוצים להתקדם עוד. הם בשלב של להתקדם עוד. הם כל הזמן מנקים את עצמם עוד ועוד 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 בשביל להיכנס ליותר טוב לטבע. למה? אחרי זה מגיעים החודשים האלה של חשבן, של כסלב, של טבת, של הלילה, של החורף, של החושך, שאז כבר אין את האור של החגים, אז זה כבר מתחילה ירידה. מתחיל ירידות. הם יודעים שהם יתפללו טוב ויקבלו על עצמם דברים. בזמני הירידה הם ימשיכו להחזיק מעמד. הם יודעים את התהליך, הם יודעים את המערכת. אדם צריך לדעת איפה הוא חי, מה רוצים ממנו, לאן הוא הולך, כל הזמן. משנה באבות אומרת את זה, דע מאין באת. אתה יודע, שיעורי מוסר שבן אדם שומע את זה, הוא שומע את זה 20,000 פעם. כל דרשן אומר את זה. אבל יש בן אדם שיום אחד זה נכנס לו באמת בלב. אנחנו, התפקיד שלנו זה לדבר. לדבר.
זה נכנס, בסוף זה נכנס. אתם יודעים, יש לי משפחה מאוד חילונית. אחים, הכל, מאוד חילונים. הם לא בקשר, למה? כי הם יודעים את הסכנה הקרובה אליהם. הם יודעים! שאם הם ישימו לי את הבעל שלהם לידי, יומיים הוא חוזר בתשובה. הם יודעים. אה? לי. למי אין היום? וגם אם אין, נהיה עכשיו. הוא צוחק, הוא יודע למה. אבל זה העניין, חבר'ה, זה העניין. זה פרשת בראשית. תראו, השבת יהיה שבת בראשית. איזה עוצמה! איזה עוצמה! איזה שבת יהיה! תענוג! גן עדן! שבת זה גן עדן, תענוג! אבל תתחבר, תתחבר, תתחבר. שיהיה לך חורף, תקבל על עצמך החורף הזה. אני לא שותה אלכוהול בלילה, בליל שבת. לא שותה אלכוהול. מיץ ענבים, קידוש, אוכל דג, לא בשרי. למה אחרי זה עולים העשנים, נגמר הסיפור, איך אתך, אחי. בשעה 6 אתה הולך לישון. למה? לא, יש בקשות, אני קם ב-4 בקשות. עזוב, תלמד תורה קצת, תראה איך אתה נראה. תלמד תורה! תבוא בשעה 7 לבית המדרש, תלמד עד 10 בלילה, 11 בלילה. אחרי זה תלך לישון, תעשה לך עונג שבת, תעשה לך משהו טעים. חבל על הזמן, אין זמן. בורא עולם ברא את הזמן, אבל אין זמן. אין, החיים עוברים מהר, טק, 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 טק. מה יש לך? יש לך רק את השלוש שעות האלה בשבת בערב. אין לך שעות אחרות, דע לך. אין זמן ללמוד תורה. אין, אני בעצמי אברך, אין לי זמן ללמוד תורה. אין. הזמן טס, עסוק, אין. עסקים, עסוק, עסקים, עסוק. לפחות שיש לך זמן שבת, בליל שבת בחורף. אני עושה לילדים שלי מבצע, אני עושה להם ג'חנו ב-11-12 בלילה, שעתיים לומדים. תלמד, תראה איזה יופי, תענוג. אני פעם היה זמן, הייתי לומד, הייתי בחור, הייתי לומד, בליל שבת, 5 שעות. היה לי סדר נביא, סדר תורה, סדר זה, סדר משנה, סדר גמרא. הייתי מתעייף מזה, עובר לזוהר, 5 שעות, תענוג. מתחבר, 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 מתחבר. הקדוש ברוך הוא יעזרנו דבר כבוד שמו, ברוך אמנה לעולם, אמן ואמן.